בסייעתא דשמיא, אנחנו נמצאים לפני שבת קודש, ובעזרת השם בשבת הקרובה אנחנו מתקדמים עוד קצת לקראת חג השבועות, ובשבת הקרובה אנחנו נקרא בפרקי אבות את פרק ה'. אנחנו רואים בפרק ה' משנה מעניינת, כתוב ארבע מידות באדם. מה כתוב? האומר שלי שלי ושלך שלך זו מידה בינונית, ויש אומרים זאת מידת סדום. שלי שלך ושלך שלי עם הארץ, שלי שלך ושלך שלך חסיד, שלי שלי ושלך שלי רשע. אנחנו רואים פה ארבע מידות בסוגי בני האדם שיש בעולם. יש חסיד, יש רשע, יש עם הארץ, יש מידה בינונית. ונתייחס למידה השלישית, האומר מה? האומר שלי שלך ושלך שלך, מה נאמר עליו חסיד. נכון, נשאלת השאלה, מה זה אומר שלי שלך, שלך שלך? מה אני, יש לי חפץ, יש לי בית, יש לי רכב, מה זה שלך? אתה יכול להשתמש בזה, אבל זה לא שלך. אני יכול לתת לך את זה בתור השאלה, אבל זה שלי, זה לא שלך. מה זה האומר שלי שלך ושלך שלך חסיד? וכי דבר שלי, זה יכול להיות שלך, זה יכול להיות בהשאלה, זה יכול להיות במתנה הזה כמה זמן, אבל זה לא שלך. אז ברובד הפשט של הדבר, או מסבירים שמה הכוונה שלך, שאומר שלי זה שלך, זה כל מה שיש לי בבקשה, זה נכון שזה שלי, אבל אני נותן את זה בשבילך, תהנה מזה, תשמח עם זה, זה כמו שלך. זה לא, אל תחשוב שזה רק שלי, זה יכול להיות גם שלך, זה בפשט הפשטות של הדבר. אבל מסבירים שיש משהו יותר עמוק מזה. מה זה אומר שלי, שלך? אפילו שזה שלי, נכון שזה שלי, אבל זה לא נאמר כלפי הבן אדם לחברו, כמו שאנחנו מבינים. הכוונה שלי, שלך, זה אנחנו כלפי בורא עולם. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, מה שאתה נותן לי, מה שאני חושב שזה שלי, זה לא שלי, זה שלך. כל מה שיש לי בעולם זה לא שייך לי בכלל. הכל זה של, כל מה שיש לי זה שלך. ממילא מי שאומר שלי, שלך, מי שאומר לקדוש ברוך הוא, כל מה שנתת לי, ואני חושב שזה שלי, זה לא שלי, זה שלך, הוא חסיד. למה? כי הוא מבין את המטרה של האדם. המטרה של האדם זה כל מה שהקדוש ברוך הוא נותן לו, זה בשביל מה? בשביל שהוא יוכל להתקיים, לעבוד את התורה, לעשות עוד מצוות ועוד מצוות. וכל זה מה? בשביל הקדוש ברוך הוא. ברגע שהוא יודע שכל מה שיש לו זה בשביל הקדוש ברוך הוא, הוא יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה ובאהבה. שנזכה לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה ובאהבה, ושיהיה לכולנו שבת שלום ומבורך.